בוקר טוב. אני שמח וגם נרגש לפתוח את הכנס השנתי ה-11 של הקתדרה ללימודי תולדות הקק"ל ומפעליה באוניברסיטת בר אילן. הכנס עומד הפעם בסימן 70 שנה למעבר הכנסת לירושלים. כנסי הקתדרה הפכו כבר לשם דבר בבר אילן. הכנסים מתרכזים בנושא הקק"ל, הציונות ובניין הארץ. על בסיס הכנסים התפרסם כבר ספר אחד, והשני עומד לראות אור ממש בקרוב. אני תקווה שגם מהרצאות הכנס הנוכחי יצא קובץ מאמרים נוסף. ירושלים לא עמדה במרכז העניין של ההסתדרות הציונית בתקופה שקדמה למלחמת העצמאות. כך למשל, תנועת העבודה שהובילה את המפעל ההתיישבותי והפוליטי לפני הקמת המדינה לא קבעה את מרכזה בירושלים. כך גם עמדת ההנהלה הציונית ב-1937 הייתה בעד חלוקת ירושלים בין המדינה היהודית למדינת המנדט, וכך גם ב-1947 קיבלה ההנהלה הציונית את תוכנית הבינוי של האום, שפירושו היה מדינה יהודית ללא ירושלים. בכ"ט בנובמבר 1947 יצאו אבותינו או סבותינו, ואולי אף המבוגרים היושבים בקהל או שיגיעו בהמשך, יצאו בשמחה לשם ההחלטה על הקמת מדינה יהודית אף ללא ירושלים. במשוואה, השגת מדינה בלי ירושלים מול מאבק על ירושלים תוך דחיית הקמת המדינה, ניצחה הקמת המדינה גם בלי ירושלים. מלחמת השחרור ומלחמת ששת הימים טרפו את הקלפים. כיום אנו שומעים כמעט מקיר לקיר את הלאו לחלוקה כלשהי של ירושלים. אני מניח שהדוברים בכנס יתייחסו למפנה ביחסה של הציונות לירושלים, מתי ואיך הוא קרה. אנו עומדים היום לא רק בפני בחירות, אלא גם בפני פרסומה של תוכנית אמריקאית ביחס לפתרון הסכסוך הכמעט נצחי בין מדינת ישראל לפלסטינאים. מעניין לדעת מה תהיה התוכנית האמריקאית ביחס לירושלים. כירושלמי מבית הלומדה, אף שלמדבב שנים אני לא גר בירושלים, אני נרגש מכל כנס שעניינו בירת הנצח שלנו. גם כתבתי והרציתי על מעמדה של ירושלים בציונות. לא מפתיע לכן שאני נרגש כמו חברים בקהל לקראת שמיעת ההרצאות בכנס הנוכחי. כנס זה לא יכול היה לצאת לפועל ולהתקיים ללא מאמציהם של דוקטור דותן גורן ודוקטור אופירה גראובס-קובלסקי, מהבכירים שבתלמידיי. זו לא הפעם הראשונה שהשניים מסייעים לי רבות בארגון הכנסים. אותם כנסים של הקתדרה שמתקדמים כמעט כל שנה ושנה, ובין כל כנס שנתי ישנו גם כנס לכבוד צאת ספר לאור ודברים מהסוג הזה. על כך אני רוצה להודות להם מקרב לב. תודה רבה גם למוריה, מרכזת המחלקה לגיאוגרפיה, ולאורלי, מזכירת המחלקה, על תרומתם לארגון הכנסת. תודה גם לשותפינו הקבועים, הקק"ל ומכון קק"ל לחקר הציונות וההתיישבות. ראשיו של המכון והיושב ראש הנוכחי סיפקו ומספקים לנו את הקמח כדי שאנו במחקרים, בכנסים ובפרסומים נוכל לספק את התורה. ואני אסיר תודה לשיתוף עם הקק"ל ומאמין שהוא רק יגבר בהמשך. אני מבקש להודות לראש למרצים בכנס, לסגן הרקטור ידידי פרופסור אמנון אלבק, למדען הראשי של הקרן הקיימת, דוקטור דורון מרקל, שמשתתף איתנו היום בכנס הנוכחי, ותודות לראש המחלקה לגיאוגרפיה, פרופסור איתמר לנסקי, ידידי, שעומד לסיים את תפקידו כראש המחלקה לגיאוגרפיה. זוהי הזדמנות להודות לו על כל שעשה לקידומה של המחלקה, ותודה לכם, קהל נכבד, שבאתם להזין ולהתדיין. אני מבקש להזמין את סגן הרקטור, פרופסור אלבק, לומר דברי ברכה. בבקשה. אנחנו קראנו בחמש שבתות האחרונות, בעיקר בשבת האחרונה, על הקמת המשכן. והקמת המשכן הוא סיום של תהליך ארוך ומורכב, שמייצר מרכז חשוב, מרכז דתי של העם, שאיתו הולכים מאות שנים, ואני חושב שעם ההבדלים הנדרשים,
עברת הכנסת לירושלים וקביעת משכן קבוע לכנסת, ומי שמסתובב היום שם במדרחוב של בצלאל, המקום של משפצים שם את בניין הכנסת המקורי של ירושלים, אז בהחלט זה אירוע די משמח. אז גם עברת הכנסת, הכנסת היא המוקד של הדמוקרטיה הישראלית, ואם תגידו שהשוויון בין הדת לבין הפוליטיקה מוגזם, אז בר אילן ידועה בשילוב של תורה ומדע, של שילוב של תורה עם דרך ארץ. ולכן אני חושב שהציון של 60 שנה על עברת הכנסת לירושלים, עם הפרשיות שלנו, עם ההבנה שלנו של התהליכים הדתיים, דווקא משתלבים יפה מאוד. גם הנושא של ירושלים נמשך כבר, אנחנו מתחילים לדבר על לפני 3,000 שנה, הוא עדיין מאוד רלוונטי, ולכן נושא הכנס הוא, ראיתי הרבה פרקים על שנות ה-40 וה-50, אבל הנושא של הכנס מאוד מאוד רלוונטי, ויוסי הזכיר את תוכנית המאה, כן תוכנית המאה, לא תוכנית המאה, הנושא של ירושלים רלוונטי יותר מתמיד, אחרי כל כך הרבה שנים, או אחרי 70 שנה לעברת הכנסת לירושלים, הנושא עדיין רלוונטי, הנושא עדיין לא פתור, ובהחלט מעורר עניין בינלאומי, כמו שאף עניין אחר כמעט לא מעורר. אז בהחלט זה כנס שנראה לי מרתק, ואני מאוד מצטער שאני לא אוכל להיות בכולו. אני רוצה לברך את המחלקה לגיאוגרפיה, אני רוצה לברך אישית את יוסי על ההתמדה בכנסים האלה, את הקרן הקיימת שעל שמה הקתדרה, אבל שתרמה רבות להתפתחות הציונית בארץ, וגם היא אולי עומדת במרכז של ויכוחים ודיונים. אז אני מאחל לכולכם, וכמה שאני אוכל להשתתף, שיהיה כנס פורה, מעניין, ואני מקווה שגם יהיו לו תובנות שיובילו לדברים מעשיים. אז יוסי, בהצלחה בכנס, ושנהנה כולנו. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אלבק, וכעת אני רוצה להזמין את המדען הראשי החדש שנכנס לאחרונה לתפקידו, דוקטור דורון מרקל, בבקשה לשאת מילות ברכה. בוקר טוב לכם, פרופסור אלבק, סגן הרקטור, פרופסור יוסי כץ, חתן פרס ישראל, יושב ראש הקתדרה ללימודי קק"ל ותולדות הציונות, חוקרים, סטודנטים, לא כך רואה פה סטודנטים, בוקר טוב לכולכם. קרן קיימת לישראל מפתחת את הארץ כבר 117 שנים. הפיתוח מגוון ועוסק בייעור, בשמירת השטחים הפתוחים, בפיתוח תשתיות ליישובים כפריים בגליל ובנגב, ובעידוד חינוך למצוינות והשכלה הגבוהה. מבין כל אלה גם קיימת התמיכה בקתדרה ללימודי תולדות קק"ל ומפעליה הציונות וההתיישבות. כששואלים, ושואלים מדי פעם, מדוע צריך עדיין בעידן ההייטק והסטארט-אפ ניישן לתמוך בלימודי היסטוריה של ארץ ישראל, אני חושב שהתשובה הטובה ביותר היא עדיין משפטו האלמותי של יגאל אלון, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. ואם בידיעת העבר עסקינן, אז אני מבין שיום העיון הזה מוקדש ל-70 שנה להעברת הכנסת לירושלים, ואני מבין שידונו ביום העיון הזה בסוגיות שונות הקשורות לירושלים, הן בהקשר של מדיניות בינלאומית ופוליטית, הן בהקשר של מדיניות תכנון, והן בהקשר התרבותי הלא פחות חשוב. הקשר של קק"ל לירושלים הוא ברור ומרכזי, וליבת הפעילות של קק"ל נמצאת בעיר הבירה שלנו. אני מאחל לכולם יום עיון פורה ומוצלח. תודה. תודה רבה לדורון, ואחרון המברכים, ראש המחלקה לגיאוגרפיה, איתמר, פרופסור איתמר אלנסקי. איתמר, בבקשה. שלום רב, וברכות חמות לבאי הכנס ה-11 של הקתדרה ללימודי תולדות קק"ל ומפעליה באוניברסיטת בר אילן.
אני קצת אחזור על דברים של אמנון. בשבת קראנו בפרשת פיקודי, האחרונה בספר שמות, על הקמת המשכן, שהוא המרכז הרוחני של עם ישראל, ועל הענן שממלא את המשכן ומסמל את השראת השכינה. מדרשים רבים מקבילים את הפרשה הזאת לפרשת בראשית, כאשר בפרשת בראשית הבורא עולם יוצר קשר עם הנבראים, ובפרשה שלנו, עם ישראל המייצג את הנבראים, הוא בונה משכן לאותה מטרה, לייצר קשר עם הבורא. אבל בפרשת פיקודי, משה, הוא לא יכול להיכנס להיכל, הענן שמייצג את השכינה ממלא את את המשכן, עד שאנחנו עוברים לפרשה הבאה, פרשת ויקרא, שם הקדוש ברוך הוא קורא למשה ומתחיל אותו קשר במשכן. אז בכנס הקודם, העשירי, הוא עסק ב-20 שנים שבין הצהרת בלפור ב-1917 להחלטת עצרת האומות המאוחדות ב-47. מושבי הכנס הודענו בפרטים של אותו מהלך מופלא של התחייה של העם במולדת שלנו, החל מהפוליטיקה הבינלאומית, דרך קשרים וניסיונות של עם ישראל לשוב ולהיחס במולדת וקלה בלב בירושלים. הכנס הנוכחי מתמקד בירושלים, זה 70 שנה להעברת הכנסת לירושלים. 4 מושבים דנים בהיבטים שונים של הנוגעים לירושלים ב-70 שנה האלה. פוליטיקה בינלאומית ומקומית, תכנון ותרבות. ירושלים המייצגת את המקום של החיבור בין שמיים וארץ, ראויה לעיסוק וללימוד מתוך ציפייה להשראת שכינה. אני מאחל לכולם עשייה פוריה בנושא חשוב זה ומודה לכל המשתתפים ולדוברים, ליורים, למארגנים וכמובן לקחל, לפרופסור יוסי קץ, לפרופסור יחיעם וייץ, לדוקטור אופירה גרביס קובלסקי, לדוקטור דתן גורן שאני יודע אישית ערך המון לכנס הזה וכמובן לעזרה מהמחלקה, למוריה מדר, לאורלי נגלר, כל אחד על חלקו בעשייה הנפלאה הזאת שנמצאת בליבנו ומביאה גם כבוד רב למחלקה ולאוניברסיטה. אני מאחל שיהיה כנס פורה ומעניין ובטוח שיהיה מרתק. בהצלחה.